בגלל שהוא ביקש כסף. ומה אומר לך בואי מוס? אני אומרת את הראש שלו. מה את אומרת? נו, מה אני אומרת לך? אתה עם הצורה איתני. נו, מה אותי לו? תביא אותי. תביא אותי. תעשה סרטה. את אישה נשואה. למה? הרב אומר, אשת איש. אל תגיד. אשת איש, אל תגיד, אפילו גם לא בכביש. הרב גדול אמר, אישה נשואה הולכת עם כהן, זה אישה צדיקה בעולם הבא. איפה יש עולם הבא? יש עולם הבא? לא, הוא אמר לי, אם אישה נשואה, רגע, הוא אמר לי, אם אישה נשואה הולכת עם כהן, כשהיא תלך לעולמה, היא תלך לגן עדן, יהב לה. כל אדם מגיע זמנו. מתי הקדוש ברוך הוא יחליט? הוא לא הכי אישה נשואה שהולכת עם כהן? אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי ואוהב את הכהן, ואומר שניכם תשאלו לנצח. והוא אמר לי שאני ויהודה נלך לגן עדן. הוא אמר אורלי תלך לגיהנום. יהודה בחיים שלי. אדם, יום היה לך סיפור שבאת. לא. הנה הבן שלי עידו לקח 200,000 שקל ביום שישי. אני לקחתי 40,000 שקל. למה אני הולכת עם כהן? למה? בגלל הכסף? הוא הכניס הכל לבנק. גם אצלי אני הכנסתי הכל לבנק. לא, תשגרי שאני אומרת, זה למה אמא שלו הולכת עם כהן? אם אני הייתי הולכת לאדם... אם אני... כמו דוגמה יגאל. לא הרזיק. אמרתי לך, הוא בראש שלו. שבא בטלפון. אני אמרתי לך, לא אז. אז מה? אבל אני הייתי רווקה. אז לא זה רווקה, כי אם את רווקה, שהיא זונה, וזה נראה רווקה. אני זונה של בעלה. בואי נשאר זונה של בעלה. אני לא זונה של אף אחד. אני זונה של עצמי. טוב, אז לכי תדברי לבד במדבר. תחלמו לבד במדבר. לא, אני לא באה במדבר, ברוך השם. יש לי בית, יש לי ילדים, יש לי עבודה, יש לי כסף, יש לי פרנסה, יש לי חיים טובים, יש לי ילדים טובים. אני שמחה בהם, הם שמחים בי. ישתבח שמו לפניך אדוני. תמיד אני מרימה את העיניים שלי לקדוש ברוך הוא, ואני אומרת לקדוש ברוך הוא, שישמור לי את 3 ילדים לדרך הטובה ולדרך הצלחה, ושאלוהים ממלא את כל מי שרוך ליבה לדרך הטובה ולדרך הצלחה, שאני יעמק בהם ואני אשמח בהם, שלי רק שמחת חיים הילדים האלה, אמן כי רצון. זה הבקשה שבבורא עולם אני רוצה. מה? מי? למי עשית? תעשה פה הבדלה. ההבדלה שלך בתולה, בטלה. אומרים ברכה של אימא באלוהים, אומרים ברכה של אימא זה ברכה של קדוש ברוך הוא. קללה של אימא היא לא מתגשמת כמו קללה של אבא. ואני שאלתי רב, אמרתי לרב, אם אימא מקללת את הבן שלה, זה קורה בילדים שלי. אומר לי לא. אמרתי לו, ואם האבא מקלל, אומר לי, אם האבא מקלל את הילדים שלו, זה כן קורה. אמרתי לו, למה? אומר, למה האבא לא העניק מחזה שלו את החלב. אמא, אני יכולה לקלל, לא להתגשם. אם אימא לקלל את הילדים שלו, חס וחלילה שקלל את הילדים, זה אימא שלו. אם הוא יקלל את הילדים שלי, בגלל שהוא לא העניק, הקללה שלו תעבור. אז בגלל שאני אומרת הזונה, בגלל שאני הנקתי, הקללה שלי לא מתקיימת. אז בגלל שהוא לא העניק, הפוך, יופי של עיוני. וכל פעם שאני אומר לאדר או לעידו או ליפית, סתם דוגמה, די, נמאסי, מה שמך לא אמא שלך. אמא שלו חיה, לא? למה לעידו בקללה של אבא של גרוע בקללה של בורא עולם? מה כסף? יאללה, בואי, זה מחכה לי, בואי. די, מה אכפת לך לקנאית? מה אכפת לך? יואו! מה אכפת לך? מה ידעו לך לעשות? לזיין אותי,
לשכב איתי, לפנק אותי, לתת לי, למה לא? טוב לי, טוב לו, את יכולה רק לראות ואוכל גלביש. אני לא צריכה לראות, מה שקט, אז לא בשקט. מה לעשות? אומרים, מג'ני יצאו מעל מג'ני, מחקלה יצאו מעל מחקלה. מה אתה רוצה ממני? למה אותי לעשות משהו? די, מתחילה כבר לקבל לי, ולא לחשוב אחר כך אני רוצה להקיע, אתה פורע אותי. כי את עושה דברים לא טובים. כשאני מתעצבנת, אני מיד מתחילה באור מתנח לי בבקשה. מה שיעזור לך? מה יעזור לי מה? יאללה, בואי. מה לעזור לי? קפת לי! אז אני מדברת? אני מדברת לבד. אלא רק לראות לי, מחכים לי. כשעשיתי שהייתי אבא, מה הייתה עושה לי? גומי. מה מדי עשה את זה? את רוצה קפה? כן. כן. חביי, לא פה. מים. עד המדינה מים, שתלך. בואי עכשיו. מים, קפה. אתה לך, רחל. אני לא פותחת בקפה, לא ערבייה. לא. אני מצטער, אני לא אישה בריאה. הילדים שלי שיהיו בריאים. יודעים שאני כבר כמה ימים רק בקיאה. מה? אני לא ככה חולה, תפסיקי, אני חולה. זה שאני חיה, זה אלוהים מביא לי לחיות עוד, מביא לי לחיות בשביל הילדים האלה. תשאלי את עידו. כמה פעם אני הכיתי עכשיו. עידו! נכון שמכל השבוע נתתי לך בקיאה כל מה שאני אוכלת? הנה הוא רואה, גם אתה יודעת. עזבי אותי, אני לא אישה בריאה, זה שאני צוחקת, אני לא אומר שהכל בראש. אז תתני לעשות את הגברת. אני יוצאת עכשיו. אז קדימה. יאללה, תפרגני. מה? מה אתה רוצה ממני אומר? אז תתני. אני יוצאת. אבל רוצה ללכת. תלכי. לא, סליחה, אתה בבת אותי שביסים ואני לא כאן. אבל אתה רוצה לשבת? מה? אבל אתה רוצה לשבת? אז אני לא חושבת שאת מושכת. קודם כל תסתכלי מה שעשית פה. אל תגיד את הדברים שלי. אני לא אגיד. אז תסתכלי, גברת. אני יוצאת. יאללה, קדימה. יוסף, איזה פרגנת. אני שוב, את כל החיים תהיי חולה. כשאת תהיה חולה, מה אתה רוצה שיהיה לי שיקרה לך? שיהיה לך מזל טוב. גם לך שיהיה מזל טוב. אני לא חושבת ש... אז זה שיהיה לי טוב, שיהיה לך טוב. זה שיהיה לי רע, שיהיה לך רע. אני אעזור לך ממנה. במה? לא יודעת, מה אתה רוצה ממני? אמרתי לה ילדה, אני לקחת לה ספדים. מה? מה ידע? לקחת לה שלוש ספדים. לא דיברתי כלום, זה לא. תבואי ביום, נשב בחיות, ככה, אז בלילה אסור לך לבוא לפה. אני לא רוצה לבוא לפה, לא ביום ולא בלילה. ביום את יכולה לבוא לא ביום ולא בלילה. בסלסל לשבת. לא ביום ולא בלילה. טוב, שתהיי בריאה ולא נשלח לך רפואה שלמה. אני רפואה שהכל טוב לי. אמן, שאלוהים ישלח לך רק. אני מאחלת בזכות ההבדלה שעשו בית כנסת, שאלוהים ימלא לך את כל משלות אני ליבך. עשיתי הבדלה גם פה. שאלוהים ימלא את כל משלות ליבך. רק לטובה. מה? אני לא אמרתי כלום, אני גם לך, כל הזמן אני צריך. בואי.